שלום וברכה צופים יקרים. בפרשת ויצא ידוע הסיפור על יעקב אבינו שחוזר לכיוון הר המוריה ויושן במקום הקדוש ועוטף את ראשו באבנים. למה הוא עוטף את הראש שלו באבנים? אומר רש"י, להגן על עצמו מפני חיות רעות. לא מובן, רק הראש צריך הגנה. איפה שער הגוף? יש הרבה מדרשים בעניין למה ואיך, האם באמת זה הגנה? יעקב אבינו בכלל צריך הגנה, זה שאלה בפני עצמה, אבל זה לא מה שאנחנו רוצים לדבר היום. הראש זה עיקר הגוף של האדם. יעקב אבינו ידע שהוא עכשיו הולך, הוא היה בדרכו ללבן הארמי, מאדם השקרן ביותר על האדמות, והוא הולך לשעבד את הגוף שלו אליו לעבודת פרך אצלו. 7 שנים בלאה, 7 שנים ברחל, עוד 6 שנים בצון, 20 שנה להיות משועבד לבן אדם הזה, תחת חסותו, תחת ניהולו, כל היום מסתכל עליו. אבל הוא יודע שאת הראש הוא צריך לשמור מחוץ לקופסה, לנתק את הראש מהגוף, הוא יודע שהוא צריך להיות משועבד עליו גופנית, אבל את הראש הוא צריך לשמור עליו בקדושה וטהרה. ציפור שעפה לה ונפלה לתוך בוט, כל עוד הכנפיים שלה והראש שלה מחוץ לבוט, היא יכולה לעוף ולהתרום עם הצאת החוצה. אבל אם כולה עם הראש שלה בפנים, יהיה לה מאוד קשה. הראש של האדם ברגע שהוא משוחרר, בעצם שהוא שולט בו, זה מעולה. אבל אם חלילה הראש כבר משועבד למקומות אחרים, קשה מאוד. יעקב אבינו שמר על הראש שלו. אצלנו בדור, לצערנו, אנשים שומעים כל היום תקשורת זרה, קוראים עיתונים, רואים כל מיני השם ישמור, שטרדים כאלה ולמיהם שאין בהם שום ריח של תורה, כל רק מהם, רק כפירה, רק נגד השם, רק משיחו. הראש שלהם רק כל היום ניזון וניזון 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 מכל מיני דברים לא טובים. ממי לכל אדם שמדבר עם אותו אחד על כל נושא שהוא, זה לא הוא מדבר, הראש שלו כבול לאותו כתב, לאותו איש תקשורת, לאותו עיתון, זה לא הוא מדבר. הראש, הוא עכשיו מדבר מתוך פיו של אותו שם ירחם. לצערנו, בזמנה, לפני כמה מאות שנים, אדם שהיה רוצה לעשות עבירה, היה צריך לחצות נערות על גבי נערות, ללכת מדינות שלמות בשביל לעשות איזו עבירה. היום, אדם יכול להיות בבית, בספה, לשכב לו, ומגיע בלחיצת כפתור, יכול להיות בכל הגיהנום שבעולם. הראש שלו נמצא בפנים, הוא עכשיו מרחף לו, יכול להגיע לאן שהוא רק שם ירחם. לכל מקום אפשרי. אנחנו לא נשמור על הראש שלנו, על המחשבה, נקייה, לדעת שהדרך הברורה והצרופה, זה דרך התורה, ולא לשמוע את כל האנשים הרשעים הללו. אדם ששומע אותה אומר, לא, אני לא שם מקשיב לו, אני רוצה לשמוע מה הוא חושב. אתה שומע מה הוא חושב פעם, פעמיים, שלוש, גם אתה תחשוב כמוהו. פעם, מורבים, מורנו, הרב רפאל זר, השם ישמור אותו, היינו פעם באיזה הזכרה, ושם פתאום קם איזה אחד מתוך המשתתפים ואמר, אתם הדתיים כל הזמן באים, עושים שטיפת מוח. מה אתם רק יודעים להגיד, רק שטיפת מוח עושים לנו, יאללה, עזבו אותנו בשקט. אמר לו הרב, תקשיב לי טוב, כמה זמן ביום אתה רואה טלוויזיה? אמר לו, 4-5 שעות. אמר לו, בן כמה אתה? אמר לו, בן 65. אמר לו, תראה, תכפיל את ה-4-5 שעות ביום שאתה רואה, כפול השנים שאתה חי, תראה כמה טונות של זבל אתה הצלחת לצבור לעצמך בתוך הראש שלך. אני... עכשיו אני עם החצי שעה, שעה שאני פה, אני בא עם קיטור של מים, שזה התורה הקדושה, אין מים אלא התורה, ואני צריך לנקות את כל הזבל שיש לך בראש. בטח שזה שטיפת מוח, אני צריך חייב לנסות לך ניקוי קורוזיה כללי, אני צריך לעשות לך. איך תנקה לך את כל הזבל שלך בראש? הדבר היחיד שיכול לנקות את האדם, זה התורה. תראה, אדם יכול להיות בין 30, 40, 50, 60, לראות את כל הזבל שבעולם, הראש שלו יהיה עמוס בזבל, ואדם פתאום תראות הולך לשיעור, פעם, פעמיים, 3, 4, 5, 6, 7, והוא מתחיל להשתנות. איך יכול להיות? אם תיקח את כל התקופה שאדם היה בתוך הצד השני של המתרס, הוא מגיע לדרך התורה, ואתה משווה ביניהם, אתה רואה בתקופה כל כך צרה, אדם זורק את הכל, אדם משנה. למה? כי זה אמת, כי זה ניקיון. בבסיס שלנו אנחנו טובים, אנחנו מתוקנים, רק צריך לדעת לשמור על הראש נקי. איך שומרים על הראש נקי? לא נותנים להם ליד, לא לכל הכתבים האלה, לכל השחקנים. מה זה צחוק? זה בידור, זה בידור. צוחקים לנו לגדולי ישראל, צוחקים לנו על התורה הקדושה. אתה נותן לזה יד? אתה רואה אותם? אתה נותן להם רייטינג? אתה נותן להם כוח. אסור. אסור לנו, לא חסר לנו ברוך השם,
בבני תורה, על דרך התורה, בכל דבר היום, ברוך השם, יש שפע לשמוע את מי שבאמת יש לו קו תורני. חלילה לא לתת כוח לאחרים. ואם אנחנו נשמור על הראש שלנו, בעזרת השם נזכה לגאולה שלמה בקרוב, אמן, כן יהי רצון.